טובה. עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות במהלך הקטע, כל מה שאני מסמנת לכם, אתם עושים את השלוק המגעיל הערגתי המדהים הזה, וכשאני אעשה לכם ככה אתם עוצרים. בואו נראה. יכולים להוסיף את הדברים שלכם. קולות, נשימות. איפה אתם? אני מאוהבת בקפה שלי. כן, כן, אני מאוהבת בקפה שלי. יש בו שילוב אופטימלי של ניגודים. מלמטה הוא שחור, בוצים, גרגירים וגבר, מאוד שלי. מלמעלה חלב שקדים שקניתי במיטב כספי האשכנזי הבורגני. אני יודעת שזה תיאור גזעני, אבל על הזין שלי, כי אני מאוהבת בקפה שלי. אני והקפה שלי, זאת מערכת יחסים יציבה, איתנה, תדירה. הוא מופיע בכל יום באותה שעה ובאותה צורה, הוא לא מאכזב אותי. בדיוק בזמן הזה שבין שינה לערות, הוא מופיע ונותן לי ברכות. הקפה שלי יש זמן, הוא לא מסתכל לי על השעון. אנחנו מתנשקים כזה בשלוקים קטנים עם לשון. גבירותיי ורבותיי, הקפה שלי זה לא קפה, זה מאהב. מזה שנה שאני שואלת את עצמי, איך זה ייתכן שפיתחתי כאלה רגשות עזים לקפה שלי? שאני בסך הכל לא כזאת בחורה של קפה, אני הרבה יותר בחורה של תה. אני שותה מקסימום אחד ביום, אבל הנה הוא מופיע וכבש אותי בנחישות שלו ובהתמדה. כי בינינו, מה בסך הכל בחורה צריכה? אם לא מישהו שיהיה שם בשבילה, קבוע, יציב, בלתי משתנה, בלי כל הוואטסאפים והפלטות והשברונות והפחדים והאשליות והעלמויות. מישהו במרחק של נגיעה מהמיטה. ואם היא רוצה, הוא יבוא שוב אותה. מה קרה? אי אפשר לעשות את זה גם בשקיעה? אני שואלת את עצמי, מה יקרה ביום שבו יהיה לי מאהב קבוע? מאהב קבוע זה כבר בן זוג, וזאת בעיה. זאת בעיה. בשביל הקפה שלי ובשבילי זאת בעיה. אבל אני חשבתי על זה, ואני הגעתי למסקנה שאנחנו נשב אני, הוא והקפה. בקיצור, נעשה I'm in love with my coffee. I'm in love with my coffee. Last night you were in my room. Now my bed